שלום לכם, אנחנו איתכם שוב בתוכנית הכלכלית, ערוץ 20, ואנחנו פותחים עם יהודה כתב, יושב ראש ארגון הקבלנים והבונים מחוז תל אביב מרכז, וסגן נשיא התאחדות בוני הארץ. הקבלנים בוני הארץ. הקבלנים בוני הארץ. ערב טוב. אהלן. ערב טוב. אתה היית אצלנו לפני מספר תוכניות, ודיברנו על מבצע שלכם. אנחנו תכף נדבר על מחירי הבנייה שעלו והתחלות הבנייה שיורדות. יש חדשות לא טובות בענף, אבל אני רוצה ככה לחבר אותנו לאייטם הקודם, שדיברתם על מבצע להביא ישראלים לענף הבנייה. מה קורה עם זה? קודם כל אנחנו ממשיכים. יש ישראלים, הם באים לעבוד? באים לצערי במתי מעט. מתי מעט, כי כמו שדיברנו, וכמו שאנחנו חושבים, ולצערי החיים מראים שזה אמיתי, שעובדים יהודים ישראלים, לא כל כך מעוניינים לעבוד בעבודות הרטובות. כשאנחנו מדברים עבודות רטובות, אנשים לפעמים לא מבינים. רטוב הכוונה לגשם, שהם תחת כיפת השמיים. זה לא שהם נמצאים וצובעים בצבע רטוב את ומסיידים את הדירה. כולם רוצים משרדים, מוזגים, כיסא נוח. בעיה. ותדע לך שהיום יש 18,000 עובדים ישראלים שעובדים בעבודות רטובות, אבל כל הזמן הכמות יורדת, ארז. כל הזמן היא יורדת. ואנחנו חייבים שתהיה לנו שדרה של עובדים ישראלים, וזה קשה מאוד. ואנחנו עושים, ואנחנו משקיעים הון עתק. גם בהכשרות וגם בזה. דרך אגב, עכשיו אנחנו עושים מבצע חדש עם לשכת התעסוקה, לגייס 500 אגורנים ומענבים. מענבים, זה לא מילת עניבה, אבל הקשר שאנחנו קושרים את החבילות, את המסעות שאנחנו לאגורן, כי צריך לקשור את זה למטה, שאגורן מרים כדי שזה לא ייפול. כן. שהמסע לא ייפול, אז אנחנו מנסים עכשיו לגייס. אני מקווה שנצליח, כי זה קצת יותר עניין טכני, יותר מקצוע, מסתכלים עליו כביכול כיותר מכובד. כן. תראה, אני קיבלתי לא מעט תגובות בעקבות הרעיון הקודם איתך, ואנשים אמרו לי, למה הם לא רוצים לעבוד בבנייה? כי אמרתי להם, למה אתם לא הולכים? אז אמרו לי, א', עבודה קשה. טוב, עם זה אין מה להתווכח. אבל יש שני דברים אחרים שאני כן רציתי להעלות אותם פה. קשה. תראה, קודם כל הייתי עכשיו בפגישה לפני התוכנית בחברת בנייה ירושלמית, אמרו לי שיש פועלים שמקבלים בין 22 ל-27 אלף שקל נטו בחודש. הם עובדים מ-6:30 בבוקר עד 6 בערב, מרצפים לפי קילומטראז' ומקבלים את ה-27 אלף שקל נטו. נטו? אני אמרתי לך. זה מזכורת של הייטק בחירה. אני חושב שאמרת לך את זה גם בתוכנית הקודמת, כי בדיוק פה גם העוזר שלי בדרך שהוא שמע אותי שאני מדבר, שסיני אצלי מרוויח לסביבות 25 אלף שקל נטו, אז הוא אמר לי, אני לא מאמין, הוא עשיר בסין. אמרתי לו, כן, אבל איזה ברירה יש לנו? הוא יכול להיות עשיר גם בארץ. כן. אבל הנה, מה הישראלים אומרים לי? ושוב, לא מעט תגובות קיבלנו. הם אומרים לי, תשמע, נתחיל מ-9 נטו, 10, מה שיהודה דיבר, אבל אין לנו סיכוי להתחרות עם הזרים, אין לנו סיכוי להתחרות עם הסינים, אין לנו סיכוי להתחרות עם ערבי יהודה ושומרון שבאים לעבוד פה, הם עובדים מצאת החמה, צאת הנשמה, והם יתקדמו בסוף, ואנחנו נשאר עם השכר הנמוך. בכלל לא. קודם כל יש הבדל בין עובד סיני לעובד פלסטיני, כי עובד סיני הוא באמת עובד בבוקר, הוא נמצא באתר עד שעות הערב ועד החשיכה, והם עובדים עם תפוקה מלאה של כמעט כפול, אני לא רוצה להגיד, זה 1.8 מה שעובד פלסטיני. ולמה? כי עובד פלסטיני, עד שהוא מגיע לאתר, זה 3 שעות, בוא ניקח למבחן את מחסום תרקומיה, הוא מגיע לאתר, רק הוא צריך 3 שעות חזרה, אז לא נשאר לו כבר שעות, והאפקטיביות שלו היא יורדת. אין מה לעשות. עובד ישראלי, לעומת זאת, הוא נמצא, לא, הוא לא צריך לנסוע 3 שעות, הוא דווקא בקרבת מקום בדרך כלל, הפער הזה לא צריך להיות, בכלל לא. ואין נכון. לנו גם העדפה. להפך, אם יש לנו העדפה, זה העדפה מתקנת לטובת עובד ישראלי, כי אנחנו רוצים אותם, כי הם שלנו, סיני, הוא בא ל-5, 6, 7, 8 שנים, לפעמים פחות, עוזב אותנו, אין לנו עליו, לא יכולים לבנות את הענף. ואמרתי בתחילת דבריי שאנחנו רוצים שדרה של עובדים ישראלים שלנו מפה. כן. עכשיו, אני לא מדבר על, חס וחלילה, לא יהודי, צ'רקסי או דרוזי או ערבי, כולם ברוכים, כולם, כן. אין לנו, לא, גם ישראליות דרך אגב, אגב. לא יובן. זה בכלל, אתה יודע, נראה לי דמיוני לחלוטין. יש מקצועות שנשים יכולות לעבוד, סליחה, הן עובדות גם חלק. אוקיי, ישראלים אנחנו לא רואים. אם אוקראיניות יודעות לצבוע, הן צובעות לי עכשיו איזה אתר, אז מה, ישראליות לא יכולות לעבוד במקצוע הזה? אוקיי. החוסר בבתי ספר מקצועיים,
זה משהו שאתם מרגישים אותו? זאת אומרת, אם היו יותר בתי ספר מקצועיים, אנשים היו לומדים מקצועות שונים, ביניהם גם את מקצועות הבניין. לא, זה צריך להבדיל. בין ללמוד לבית ספר, כמו שאני למדתי, באורט טכנולוגי, אז באורט, זאת אומרת, ברשת אוטו, בכלל לא לומדים את מקצועות הבנייה, מה לעשות, אבל לומדים את, אתה יודע, הנדסה, אדריכלות, הנדסי אדריכלות וכו' וכו'. אבל זאת אומרת, אנחנו, יש לנו בתי ספר, תקרא לזה בתי מדרש, לעבודות. כאילו, אנחנו מדריכים. יש לנו ביחד עם ההסתדרות, עם קרן לעידוד ענף הבנייה, אז יש לנו ביחד, אנחנו עושים משתלמויות. אין בבטיחות בעבודה, כי זה א' ב', קודם כל אנחנו מתחילים בזה, וכמובן בלימוד של המקצועות. כל חתך המקצועות, ואנחנו משקיעים, ויש לנו גם, אנחנו אמורים לקבל עוד איזה 80 מיליון שקל מהמדינה, אני מקווה שהשלטון הזה יעביר לנו את הכסף, זה תוקצב כבר, כדי להכשיר עובדים אבל כל הזמן, אבל שיבואו. אבל הם לא באים. זהו, הדבר הנוסף שאמרו לי זה, ארץ זה מסוכן. זה מסוכן, אתר בנייה זה מקום מסוכן, פועלים מתים שם, זה לא בטיחותי. בשביל מה לנו ללכת לשם? אני אענה לך תשובה שכל דבר, גם היום אתה הולך ברחוב, סליחה לביטוי, זה מעין סכנה, אבל אנחנו לא שם. אנחנו מדברים על תרבות, וברגע שאתה מחנך את אותו עובד מבחינה תרבותית, זה כמו שאז דיברנו על כשאתה חוצה כביש, ואז לימדו אותנו זהירות בדרכים, אותו דבר, ברגע שמבחינה תרבותית וחינוכית הוא יודע איך להתנהל בבניין, אין סיבה, אין סיבה שיקרה תאונות, כמו שאתמול שהיה בסכנין, בסכנין, זה תאונה של רשלנות. זאת אומרת, אתה... קבלן לא רשום, הכל שם לא עובד, הכל שם, אתה מסתכל מרחוק, אתה אומר, זה מקום לעשות. אבל אתה מטיל פה את האשמה על העובדים. לא. אבל יש גם הקבלנים, כולם אשמים בו, גם הקבלנים, גם הממשלה, גם העובדים. לכל אחד יש חלק באשמה הזאת, נכון? אנחנו עכשיו לא מתעסקים בהטלת אשמות, עכשיו אנחנו רוצים לשפר. אוקיי. ואני דווקא תמיד אומר, אצלנו אומרים להקטין את כמות ההרוגים, ואני אומר, לא, זה צריך להיות אפס, כי זה אפשרי. אבל זה עניין של, אמרתי, זה הכשרה, זה חינוך, זה תודעה, כולנו. אנחנו השקענו בשנה שעברה, התאחדות הקבלנים בוני הארץ, 5 מיליון שקל. זה הרבה בשבילנו, אנחנו גוף, זאת אומרת, זה לא רווח, אנחנו פילנטרופי. ו5 מיליון שקל, אנחנו עובדים, כאילו, אנחנו עובדים למען החברים, זה הפעילות שלנו הציבורית, אני לא מקבל שם מסתור. ועדיין כל קבוצות המאבק בתאונות הבניין מאשימים את הקבלנים. אנחנו בטן הרכה, תמיד מאשימים אותנו, גם בעליית מחירים, שהיה איזה שר שאמר שאנחנו גורפים כסף עם דחפורים, ועזוב, אנחנו אוכלים גם סטייקים, בוא, אנחנו, וכולם חברים שלי דרך אגב, אבל צריך לדעת, אנחנו בטן הרכה, תמיד הקבלנים זה בטן הרכה, אין מה לעשות, אבל אנחנו חיים עם זה ואנחנו מתבודדים עם זה, אבל זה לא העניין. העניין הוא שצריך לחנך, ללמד, כל הזמן וכל הזמן וכל הזמן, וזה תרבות, וגם לא להוריד את הרגל מהדוושה. עכשיו היה קצת רפיון בקורונה, כי אנשים נכנסו ללחץ וקבלנים רצו לעבוד מהר, כי יש לנו פיגור אטומי. אנשים פה, עכשיו מה שקרה, ששר השיקון ליצמן, הרב ליצמן, אני מברך אותו דרך אגב למען תפקידו, כי הוא רצה את זה והוא איש ראוי, אבל הם נתנו לנו 40 יום גרייס, נו ברצינות. אנחנו כבר היום נמצאים ב-90 ו-95 ימים ו-100 ימים של גרייס. אז על מה אנחנו בכלל מתווכחים פה? אז זאת אומרת, אז קבלנים מפחדים באמת, על הפרנסה שלהם, ארז. כי אנחנו נשלם המון, הון נתק של כנסות, אנשים יתמוטטו. אז יש לנו גם את הנושא של אין עובדים פלסטינאים שלא היה לנו בתקופת הקורונה והרמדאן והכל. עובדים זרים לא באים, מה לעשות? ויש לנו היום 3,000 מוכנים שמיינו אותם. דרך אגב, את העובדים אנחנו ממיינים אותם בחול, כאילו מי שלא טוב אנחנו לא מביאים אותו לארץ, ויש לנו שם 3,000 ממוינים. איפה אתם במשפט, איפה אתם מפרסמים לישראלים, איפה אתם מפרסמים את הקריאה לישראלים לבוא לעבוד בבניין? איפה לא? בכל מקום, הנה גם עכשיו אני קורא, בגלל איזה מצלמה להסתכל. זה ברור, תסתכל לשם, תקרא לשם, תקרא להם. כולם וכולן, באמת, יותר מרצויים לעבוד אצלנו בענף הבנייה, זה מכובד, ואחלה מזכורת. כלכלי, הוגן, מזכורת טובה, עם כל התנאים הטובים, ואנחנו צריכים לבנות את הארץ ולסלול אותה. עכשיו בוא תגיד לי רגע, לפני יומיים פורסם שמחירי הדירות עלו בשנה האחרונה, מרץ-אפריל, 2000 מול מרץ-אפריל 2019, ב3.5%. אני מבין שגם התחלות הבנייה יורדות, שזה עוד יותר רע. בוא נדייק. מה יהיה? זה מרץ-אפריל מול מרץ-אפריל, 3.2%. זה היה צפוי. 3.2 או 3.5? 3.2, אוקיי. מה יהיה? היה צפוי. היה צפוי. ועכשיו מה שיקרה, שעדיין המחירים, למרות שהקנייה קצת ירדה,
דרך אגב, חודש מאי היה חודש פנטסטי, כי המון עסקאות סגרנו, אבל בגלל שיש המון מובטלים במשק, שזה דברים שאנחנו לא מכירים כאלה, ואני מקווה שהמספר של מיליון כבר ירד, כי אם לא, המדינה שלנו תהיה ממש בברוך גדול. אבל מה שקורה בעצם, שהיום אתה רואה שתהליך הבנייה ולקבל היתרי בנייה, ושאין עובדים וכל זה, זה תהליכים שלוקחים זמן. אז מה שקורה שיש היצע מועט וביקוש גדול. ברגע שיש היצע מועט וביקוש גדול, כל בר דעת יודע שהמחירים מאמירים. וכולם חושבים שזה טוב, שאנחנו, שעושה טוב לקבלנים. אני מסתכל על המצלמה, זה עושה רע לקבלנים. ולמה זה רע לקבלנים? כי מחירי הקרקעות עולים. גם המינהל, רשות קרקעי ישראל, ישר ברימת הזה. הלוא הם כל הזמן עובדים עם שמיים. כל יום השמיים שלהם מעדכן את ערך הקרקע כלפי מעלה. אף פעם לא מעדכנים כלפי מטה, מעניין. שום הוא שמיים, אבל כלפי מעלה כל הזמן, וגם בעלי הקרקעות הפרטיים. תגיד לי, בסוף הדלתא שלנו... תגיד לי רגע, אנשים רוצים, אנשים בבית רוצים לדעת איפה להשקיע, בשוק המניות או בדירה חדשה. מחירי הדירות ימשיכו לעלות. למרות הקורונה, אגב, כי אני שמעתי כלכלנים שבאים ואומרים שבגלל הקורונה גם אין לאנשים כסף, גם אי-וודאות, גם הרבה דירות של Airbnb מתפנות כי אין תיירים. תשמע, ארז, אמרו שבתל אביב מחירי השכירות ירדו בצורה דרמטית. כמה זמן עבר מהקורונה? כאילו מהגל הראשון, חודש? הכל עלה. חודשיים, כן. זה היה איזה תקופה, את יודעת, זה גם יש שם פסיכולוגיה. הכל עלה, אני בדקתי, אמיתי. אני בדקתי כי זה עניין אותי. Airbnb זה Airbnb, זה קצת תיירות, זה גם שוק שהוא לא, הוא דינמי, הוא לא קשור בכלל לתחום הנדלן, אין שום קשר. עכשיו, אם אתה מדבר, אז תסתכל בעצם מה קורה. בעצם תראה מה קורה. עכשיו, אלה עובדות בשטח. עובדות בשטח, מחירי הדירות לצערי, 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 לצערי. אין מקום לירידה. גם אנחנו כל הזמן קוראים עכשיו גם כתבות. ובעזרת השם, אני מקווה שזה באמת יבוא יותר ישראל, יותר יהודים ויותר יהודים לארץ, כי אנחנו צריכים אותם, ואנחנו צריכים אותם פה. נכון, וזה רק יעלה עוד יותר את מחירי הדיור. אבל אם לא ישחררו קרקעות ויתנו לבנות. אבל לא רק זה. יש לנו רגולציה מאוד מכבידה, צריך להבין את זה. ולהוציא היום היתר בנייה, זה להוציא את הנשמה. זה פשוט, אנחנו עוברים מדורג. אוי, על זה אנחנו מדברים פה בתוכנית הרבה. ועם הכל, אבל אנחנו מדברים. על זה אנחנו מדברים בתוכנית הרבה. אנחנו פותחים ידיים ומסתכלים. ודי, מדינת ישראל היקרה, תנו לאנשי עסקים לעבוד. תנו לקבלנים לבנות. ויש לאנשים שיהיה מדור, צריכים לגור. המגזר העסקי הוא זה שמזיז פה את הכלכלה. תנו לנו לעשות את זה. יהודה קטר. יהודה קטר הזה, אם לא יהיה לו דלק או גז או לא משנה, אנרגיה. כן. אז אנחנו לא נמשוך את הקרונות. יהודה כתב, יושב ראש ארגון הקבלנים והבונים, מחוז תל אביב ומרכז, סגן נשיא התאחדות הקבלנים בוני הארץ. אמרתי את זה נכון. מצוין, ארץ. תודה רבה לך. סוף שבוע נעים. עוברים לפרסומות, כבר חוזרים, תישארו איתנו. חזרנו. האם שר האוצר צריך להיות כלכלן או לא צריך להיות כלכלן? שר האוצר צריך להיות כלכלן. שר האוצר הוא לא אדם שצריך להיות כלכלן. בראיון לגלובס אמר מנכ״ל משרד האוצר היוצא שי בעבד דברים חשובים. אני מצטט. לפעמים חל בלבול, אומר בעבד. לפעמים יש תחושה שכשהממשלה קובעת מדיניות שבעיני הפקידים היא לא ראויה ולא נכונה, אז אנחנו כפקידים ננסה להסביר, ננסה לנמק, ואם לא נצליח, אז נעבור לתרבות התרפוד או המסמוס. מנכ״ל האוצר היוצא מאשר למעשה את מה שאנחנו יודעים מזמן על שלטון הפקידים. הפוליטיקאים יכולים לקבוע מדיניות, אבל מי שיחליט בפועל מה יהיה, אלו הפקידים. בעבד היה נחמד כשאמר שהפקידים ינסו להסביר או לנמק. במקרים רבים הפקידים פשוט מפעילים לחץ ומפחידים. הם יזהירו את שר האוצר הנכנס שכל האמת אצלם, כי הם הרי אנשי מקצוע, ואם הוא לא יעשה כעצתם, הוא יפיל את המשק, הכלכלה תקרוס, והוא יהיה חתום על מיתון קשה ומאות אלפי מובטלים רעבים ללחם. אז האם שר האוצר צריך להיות כלכלן? קודם כל הוא בהחלט חייב להבין בכלכלה. אחר כך הוא צריך גם להיות פוליטיקאי חזק ואדם דעתן והחלטי. התכונות הללו יאפשרו לו לעמוד בלחצים ובהפחדות הפקידים ולבצע את המדיניות שלשמה נשלח לתפקיד החשוב. כולנו תקווה שאחרי שרי האוצר הקודמים, לפיד וכחלון, אולי ישראל כץ יבצע סוף סוף מדיניות ימין, את המדיניות שלשמה נבחר.
כרגע יש לו משימה חשובה ודחופה במיוחד, לעשות סדר באנדרלמוסיה ששוררת במשרד הזה, ובטיפול הכושל להחריד של האוצר בשיקום הכלכלה בעקבות משבר הקורונה. שיהיה לו ולנו בהצלחה. ואנחנו בנושא הזה עם שני אנשים, עם עורך דין רועי כהן, נשיא להב לשכת עצמאים בישראל. שלום. ועם דוקטור אמציה סמכאי, מנכ"ל סמכאי אסטרטגיה, פרשן כלכלי בישראל היום, ויושב ראש בצדק עמותה למדיניות כלכלית יהודית. נכון. נכון? אמרתי את זה יפה. רועי, אני מבין שוועדת הכספים אישרה הלוואות לעסקים בסיכון. אנחנו יודעים שהרי היו 8 מיליארד שקלים הלוואות בערבות מדינה שניתנו... כבר הפכו להיות 14. וזה ניתן בעיקר לעסקים, כמובן, החזקים יותר, כי הבנקים לא רוצים להיות פריירים, כי ערבות המדינה הייתה רק 15%, נכון? ועכשיו הממשלה מאשרת 4 מיליארד שקלים נוספים לעסקים בסיכון. נכון. איך יודעים שזה באמת ניתן לעסקים בסיכון ולא עוד פעם לעסקים חזקים? אני אעשה סדר. לאורך כל הדרך אנחנו טענו, כל משבר הקורונה, שעדיין חס וחלילה שלא יהיה גל שני, טענו שיש עסקים שהם בסיכון, שבעצם הבנקים אין סיכוי שיתנו להם הלוואות, כי הם רואים שהם לא חוזרים לעבודה, אין להם מחזור פעילות, הם לא עסקים שבצורה כזאת או אחרת, כרגע אתה חושב שבטווח הקרוב הם יחזרו לפעילות, לכן הם לא יכולים להיות במסלול הרגיל. באנו וצעקנו ואמרנו, וכבר מלמעלה מחודש הבטיחו לנו שיהיה את אותו קרן ב-4 מיליארד שקלים, עם 60% ערבות מדינה, ואכן אישרו את הקרן השבוע, ואנחנו עם בשורה כלפי אותם 15,000 עסקים שסורבו, סורבו ערז, אמרו להם, הגשתם את הטפסים, אתם עסק בסיכון, אין לנו לאשר לכם. אבל כמו שהם יסורבו, כשאין ערבות מדינה, למה שהבנקים ייקחו את הסיכון על עצמם? קודם כל, אני לא בא להצדיק את הבנקים, אבל אני חושב שזה נכון, שלבוא ולהטיל את כל יהבנו על הבנקים, זה לא נכון. יש גם מדינה שצריכה להיכנס מתחת לאלונקה, ועכשיו עם ה-4 מיליארד הזה, האלה, הם נכנסים מתחת לאלונקה. יש עוד 4 מיליארד שישרו לאותו קרן בערבות מדינה בבסיס הרגיל של 15%, כדי להגיע סך הכל ל-22 מיליארד שקלים. כלומר, בנושא הזה יש פתרון, אבל שוב פעם צריך לזכור, שה-15,000 עסקים האלה, אם הם לא יקבלו מהר מאוד את הכסף, אנחנו נמצא אותם פושטים רגל. צפי סגירת העסקים על פי כל המתכונות, ובטח תכף אמציה ידבר על זה, זה 70,000 עסקים שעד סוף השנה יפשטו את הרגל ויסגרו, לעומת 40,000 לידות של עסקים חדשים, כלומר פער שלילי של 30,000 עסקים, אם בממוצע 10 עובדים בכל עסק, אתה מדבר פה על 300,000 מובטלים חדשים, שבצורה כזאת או אחרת אין להם לאן לחזור. גם אם המדינה רוצה שיחזור, אין להם לאן לחזור. לכן זה צו השעה כרגע לעודד את המשק, להכניס חמצן. אני באמת חושב שמה שאתה הקראת, המונולוג הזה שהקראת לגבי האוצר, זה בדיוק מה שצריך לקרות. צריך לקבל החלטות אמיצות, החלטות שבעצם מכניסות תמריצים לעסקים כדי שיהיה להם את היכולת הישרדות. אבל האוצר לא קיבל עד עכשיו. מה ההבדל? ישראל כץ? אני חושב שישראל כץ מתחיל להבין שאם הוא לא רוצה למצוא את עצמו בעוד 3-4 חודשים עם נתוני אבטלה מטורפים של סדר גודל של 500,000 או 600,000 איש, שבעצם כל הכובד המשקל יהיה עליו, הוא חייב להמריץ עכשיו את העסקים. הוא חייב להוריד בירוקרטיה, להוריד רגולציה, לתת מענקים, לתת לאותם עסקים להרגיש שיש מישהו שמלווה אותם. לא יכול להיות שיש ענפים שלמים שעדיין סגורים, והמדינה לא לקחה להם אחריות. ארז, עדיין המדינה לא לקחה אחריות על ענף התיירות, על ענף התרבות, על ענף ההסעות, שהם שוב פעם, כל פעם אתה שומע... תכף נדבר על זה, שנייה. אתה שומע על ההפגנות שלהם, אבל אתה לא מבין מה עומד מאחורי ההפגנות האלה. תכף נדבר על זה. אין לאנשים האלה תקווה. אני יודע מה עומד מאחורי ההפגנות, אני מדבר עם רבים, הם כמעט מדי יום. אבל תגידי, ערבות מדינה הזאת היא 60% מכלל ההלוואות גם, או מההלוואות עצמן? 60% מכלל ההלוואות. אז המדינה תיתן, אז הבנקים ייתנו לכל הבנקים. אז הבנקים ייתנו 60% לעסקים בסיכון, ו-40% לעסקים פחות מסוכנים. לא, למה? יש לה מדינה, עכשיו כמעט אין סיכון לאותם הבנקים. זה מכל הלוואה הולך. זה מכל הלוואה. אבל מה המקסימום? לא, אבל תראו. גם בערבות הקודמת הם אמרו מקסימום 16% מהמחזור שלך. 16% מהמחזור שלך. זה המקסימום ערבות. אם עכשיו כל העסקים אלה פשוטים רגל. אם המדינה לא נותנת לבנקים... המדינה כבר שמה אצלם 2.4 מיליארד.
סתמה בבנקים, בחשבונות הבנק של הבנקים, יש 2.4 שעבר מהמדינה, כלומר אין להם סיכון כמעט. לא, זה לא שאין להם סיכון. רגע, בוא אני אסביר. אבל זה מה שהבנקים עשו בפעם הקודמת, בגלל שהם קיבלו, המקסימום היה 15%, למרות שזה היה על כל הלוואה בודדת, אבל המקסימום היה 15%, הבנקים אמרו, אם יפשטו רגל מעל 15%, זה עלינו, אנחנו לא רוצים. אתה מבין שאי אפשר לפשוט פה רגל 60% מהעסקים, וגם אתה מבין שבסופו של דבר, עם הדיפולט היום, עם כל המצב הזה, הדיפולט הוא 5%, אז במקרה הגרוע ביותר אולי יגיע ל10%, עדיין יש להם פער על ה-60% שערבות מדינה לגבי כלל העסקים. לא יכול להיות מצב... אגב, הבנקים כבר... הבנקים לא יכולים להימנע מלתת לאותם אנשים. אלא אם כן, יש דברים של עסק שלגמרי נמצא בקריסה טוטלית ואין לו יכולת הישרדות בכלל, אני לא מאמין שיהיה לעסקים. הבנקים כבר דרך אגב עושים הפרשות לחובות מסופקים, הם כבר אומרים שיש להם הרבה הפרשות לחובות מסופקים בעקבות משבר הקורונה, אבל רגע, תכף, שנייה, אני רוצה להפנות שאלה למטיה, אני ראיתי אותך מצאת, קראתי מצאת ציוץ בטוויטר, שאתה בעצם אומר שאתה לא רוצה שיתנו לעסק שלך הלוואות, או מענקים, או עזרה, ואתה לא רוצה שיתנו לעסקים אחרים על חשבונך. איך זה מסתדר עם כל מה שדיברנו פה? לא, הוא מדבר על הלוואות, אני דיברתי על מענקים, זה לא... הלוואות בערבות מדינה זה כמעט כמו מענק, בסוף המדינה תשלם חלק מהערבויות האלה. לא בדיוק. היא תשלם חלק מהערבויות האלה. לא בדיוק. אם היא עשה ובית והכל, היא תשלם חלק מהערבויות. הלוואות בערבות מדינה זה בעצם לעזור לבנקים לפזר את הסיכון. זה אלמנט אחר. אני מסכים איתך שיש פה תרומה של המדינה. 2.4 מיליארד שח, זה לא בא ברגל, חלק מזה מן הסתם יופרש. אגב, עם ההלוואות יש לי בעיה אחרת, יש לי בעיה עם זה שזה בעצם עשוי לפתות עסקים שלא באמת, בסוף הלוואות צריך להחזיר, ואת ההלוואות האלה יש עליהם ערבות אישית, זה לא שעכשיו, אם העסק קצת קשה לו, אז המדינה נכנסת וזה, הוא חוטף הוצאה לפועל. ובסופו של דבר זה יכול להיות אפילו מלכודת, ואני מכיר עסקים שהגישו לקרנות האלה, לא בגלל הקורונה, סתם הם סוחבים בעיות כבר הרבה שנים, ועכשיו מנפו את עצמם עוד יותר. אני מאוד אמביוולנטי כלפי המהלך החדש הזה של העסקים וסיכון. אני מבין שיש עסקים שתיירות ו... עולמות אירועים. כן, כל עולמות הבידור וכל המקומות האלה, אני מבין, אבל מצד שני... גני ילדים. מצד שני, הרבה מאלה שהגישו לבנקים וסורבו, זה לא בגלל שהם בעייתיים עכשיו. שהבעיה שלהם זה בגלל שעכשיו אין להם אופק ולא יודעים מתי המדינה תחזיר את הפעילות לשגרה. זה בדרך כלל מה שהבנקים בדקו זה מה היה ב-2018, מה היה ב-2019, לא מה קורה עכשיו. בשנה האלה... יש 4,000 בקשות. בקורונה הגישו סדר גודל של 70,000 בקשות. אני מכיר. אז עם כל הכבוד, אף אחד לא קפץ להגיש את הבקשות. אני מכיר. עסקים הם עסקים טובים, הם עסקים שהיו טובים, הם ידעו לשלם ריביות לבנקים, הם ידעו לשלם עמלות לבנקים, אז עכשיו הם צריכים להיכנס מתחת לאלונקה. חלקם היו טובים, חלקם לא היו טובים. לא 70,000 עסקים ביטום ביום אחד. אני עכשיו מסתכל מהזווית של... חברים, בואו לא נהפוך את זה רגע לפופוליטיקה. לא, אבל צריך... אם היה 4,000 בשנה רגילה ועכשיו 70,000, אתה מבין שהיה פה איזה קרייסס והיה פה איזה קאוס. היה פה לחלוטין קרייסס. עכשיו לגבי המענקים, שאלת לגבי המענקים. כן. אז מבחינת המענקים צריך להבין, מה זה המדינה מכניסה את היד לכיס? לאיזה כיס היא מכניסה? מכניסה את היד לכיס שלי ושלך ושלך. אתה נגד מענקים באופן כללי? אני באופן כללי נגד מענקים, למעט באמת מקרים יוצאי דופן, אני נגד מענקים, כי בסוף... אתה כן אבל בעד הלוואות בערבות מדינה. כן. כן. אבל אף פקיד לא יהיה כזה חכם כדי לחסות את כל האפשרויות, תמיד תהיה הטייה לאיזשהו כיוון. אני חושב שצריך למצוא פתרונות אחרים, לא מכיוון המענקים. בעיניי זה הגיוני, מה אתה אומר? אני לא מבין מאיפה הגישה הזאת מגיעה, למה לאותו שכיר שעכשיו יושב ומקבל את דמי האבטלה בחל"ת, אתה חושב שלא מגיע, ולעומת זאת העצמאי, המורה דרך, או התאורן, או הסאונדמן, שהוא יושב כרגע, ואתה אומר, לא, אתה אומר, לא לתת לו מענקים. מה אתה רוצה, שממה הוא יחיה? אל תכניס לי, אני חושב שהחל"ת היה טעות חמורה. אז הכל אתה חושב שזה טעות, אבל בינתיים המדינה מתפקדת. מישהו צריך לקחת אחריות על זה שבן אדם באו, סגרו לו את העסק, מה אתה רוצה שיעשה? מה, יביא מהאוויר? יש איזה פטנט שהיום מישהו מבין מהאוויר חי? אם יש לו את הפטנט הזה, בוא נרשום אותו ביחד בסיגינס. רואי, אז בוא נרשום אותו ביחד בסיגינס. נקבל סיגינס. אם אתה יודע להביא פטנט שחיים מהאוויר, וואלה, אני איתך, נרוויח מיליונים. רואי, תן לנו רגע, שנייה.
לא, אני כועס. תן לנו, אני רואה שאתה כועס. סגרו פה לאנשים את העסקים, אתה אומר, לא לתת מה. אני רואה שאתה כועס. רגע, אריה, שנייה. גם לי סגרו, זה לא השאלה. בוא נעבור רגע, נראה לי שהוויכוח הזה פה, נסיים אותו פה, כי אנחנו לא נגיע לשום מקום. תן לנו רגע עדכון, מה קורה עם העצמאים, עם המענקים, עם החלת בהמשך כן או לא. אתה חזרת עכשיו ממשרד האוצר, יש לך בשורות לעצמאים? כרגע מה שאנחנו עובדים על זה, ואנחנו מנסים קודם כל לתקן את הבעיות שהיו בפעימה השנייה והשלישית, הראשונה כבר בכל מקרה הייתה מחוררת כמו מבינה שוויצרית, בשנייה יש עדיין את אותם עסקים שהפסידו בשנת 2018 ולא יכולים לקבל לפי שנת 2019, יש את כל העניין של השוטף פלוס, שבעצם אנחנו רוצים לרווח את זה ממרץ עד יוני, ולא רק מרץ אפריל, כי ברגע שאתה עבדת בינואר פברואר, קיבלת הכנסה ומקבל את הכנסה במרץ אפריל, אתה לא יכול להראות ירידה במחזור, לעומת זאת במאי יוני כן תהיה ירידה במחזור, לכן ככל הנראה ביום ראשון הקרוב משרד האוצר יביא החלטה, להחלטה לממשלה לתקן את המתווה הזה, את החקיקה, ובעצם לאפשר גם לאלה שעוסקים בשוטף פלוס לקבל בין מרץ לבין יוני. בנוסף, אנחנו מנסים לטפל בכל, מנסה להסביר את זה לאוצר, עדיין לא מצליח, שיש ענפים שלמים שלא חזרו לעבודה, ארז, שלא חזרו לעבודה, וכרגע הם בא, והובטח להם, ראש הממשלה הבטיח שעסק שאנחנו סגרנו לו, אנחנו סגרנו למדינה. אתה מדבר על תיירות, תרבות, תעופה, נכון? אני מדבר על תיירות, אני מדבר על המורה דרך, אני מדבר על סוכני הנסיעות, אני מדבר על תיירות, תעופה, אני מדבר על סאונדמן, אני מדבר על העובדי במה, אני מדבר על אנשים שעדיין לא חזרו, ועדיין... מה אתה מצפה שיקרה שם? אני מצפה שהמדינה תיקח אחריות, ואפילו אני מוכן ללכת... מה זה תיקח אחריות? תיקח אחריות עם אדם עצמאי כזה, שיש לו ירידה של יותר מ-70% בהכנסה, ואין לו ממה לחיות כרגע, המדינה תיתן לו בדיוק כמו שהיא נותנת חלט, ארז, בחמש דקות, הנה אמציה יודע את זה, בחמש דקות ישרו חלט פה, לסדר גודל של 293 אלף איש, שיעלה 1.5 מיליארד שקל, הוסיפו 35 יום. איך אתה מאשר חלט לאותם עובדים של הבעלי העסקים והעסקים האלה סגורים, ולהם אתה לא נותן מענה ומענק ופיצויים? זה לא יכול להיות. לא יהיה פה מדינה אחת לשני עמים, שכירים שיהיה להם ביטחון, ועצמאים שלא יהיה להם זה. זה לא יקרה. אוקיי, שנייה, שנייה, רגע, רגע, שנייה. אמרתי השאלה אליך, שאלה, שאלה. תשמע, בארצות הברית, מפזרים כספים, מדפיסים כסף. עכשיו, לא רק שהדפיסו ב-2009, אתה יודע, ב-2009 שינו את ספרי הכלכלה, הדפיסו כסף בארצות הברית, פתרו את המשבר של 2008, עכשיו, לא רק שמדפיסים כסף, עוד מוסיפים עוד בתי דפוס, בונים בתי דפוס להדפיס עוד כסף, כן. ונותנים לכולם. למה לא בישראל? כי בסוף אנחנו רוצים לראות פה את האינפלציה של שנות ה-80. לא ראינו ב-2009 אינפלציה, זה אמת, זה סיפור של... ב-2009 לא הדפסנו כסף. סיפור ששייך לפעם. עזוב, אנחנו... בסוף, כל המשחקים המוניטריים האלה זה עבודה בעיניים. זה ממבו ג'מבו כזה שאתה מדפיס כסף וכאילו פותר את הדברים. בסופו של דבר, אתה אחר כך תגווה את זה מהילדים שלנו, מהנכדים שלנו, או מאיתנו בעוד 10 שנים, 20 שנה. וזה לא באמת עובד בסופו של דבר. ערך הכסף יורד, וקיצור, לא ניכנס להסברים הכלכליים של הדבר הזה, אבל הדברים האלה לא באמת עובדים בסופו של דבר. מה שכן, מה שהמדינה יכולה לעשות זה לנצל את המקומות שיש לה יתרון יחסי. יש לה יתרון יחסי בפיזור סיכונים, יש לה יתרון יחסי בהפצת מידע, יש לה יתרון יחסי בסיוע, בהדרכות, בכל מיני דברים כאלה. ופה באמת, אם עכשיו יש ענפים שלמים שלא חזרו לפעילות, אפשר לשבת ולחשוב איך עוזרים להם לחזור לפעילות. לא איך עכשיו נותנים להם כסף כדי שיישארו בבית, אלא איך עוזרים להם לחזור לפעילות, איך מקצרים את המגבלות, איך מאפשרים, הנה עכשיו אפשרו לאומנים להתחיל להופיע ב-250 איש. הדברים האלה, בשם המדינה צריכה להתמקד, במקומות שהם בסמכותה, היא עוצרת, אז היא גם צריכה לחשוב איך היא פותחת. אבל להתחיל עכשיו ולפזר כספים, הדברים האלה פשוט לא עובדים בסופו של דבר, או שהעסק עכשיו מתפתה לקחת הלוואות יקרות שהוא לא יוכל להחזיר. אבל תראה, אני חייב להגיד לך משהו, ואני אגיד את זה במקום רואי, כי נראה לי שהוא שם על טורים, ואני מאוד מעריך את זה שהוא יושב בשקט. אני אגיד לך משהו, תשמע, אני מדבר עם באמת בעלי עסקים בתחום התרבות, בתחום התיירות, מדברים איתי על, את יודע, השקעות שעשו לאירועים במרץ ואפריל, שכבר הוציאו את הכספים ועשו את כל ההשקעות והכל, והאירועים האלה בוטלו, והם בעצם מינואר מוציאים כספים, כולל הוצאות קבועות וכאלה שהם חייבים להוציא עד מאי, 5 חודשים, המון כסף, אין להם מאיפה, הם קורסים, ואתה אומר, ניתן למדינה להדריך אותם, להסביר להם, כאילו... אני אומר שבסוף... זה לא מתחבר קצת. תראה, בסוף כשאתה מסתכל עם זכוכית מגדלת על עסק ספציפי, אז מאוד קל לך להבין איפה קשה לזה ואיפה קשה לזה. אבל קשה גם לעסקים אחרים. אם הזכרת את הציוץ שלי, אז גם לי קשה.
לי כעסק, כבעל עסק, מאוד מאוד קשה לי. למה? כי הדבר האחרון שעכשיו עסקים רוצים זה ייעוץ. נכון? כל העסקים שיעצים, יש להם... אין להם כסף לשלם משכורת, אז הם יקחו יועצים עכשיו. המשלחות מחול שהיו לי אחת לחודש או שתיים בחודש, נפסקו. גם אני נפגעתי. גם הספקים של הספקים של הספקים של אותם עסקים שאתה הזכרת, גם הם נפגעו. אז בסוף, אם אתה עכשיו תיתן לתחום אבל אחד... אבל אתה יכול לעבוד, יש הבדל. אגב, איך אני יכול לעבוד אם אין לי לקוחות? אתה יכול לנסות להגיע במקום לקוח כזה ללקוח אחר. הם לא יכולים לעבוד. אתה לא מבין את זה כנראה, שהאדם שסגרו לו את העסק, זה אדם שלא יכול לעבוד. אין היום, אין עבודה. סגרו לי את העסק, אין לי אפשרות. הוראות משרד הבריאות לא מאפשרים לי לעבוד. קח אחריות. אתה לא יכול להיות מדינה שרק יודעת לקחת מיסים. רגע, בוא, בוא, רגע. אני לא המדינה, אל תצעק עליי. רואי, רואי, אני רוצה, רגע, רגע, אני רוצה. לא, אני לא מבין את הגישה שלך. הגישה שלך. אנשים שילמו כל החשבים שלהם ביטוח לאומי, שילמו מס הכנסה, סגרת להם. הם שילמו, הם שילמו ביטוח לאומי, הם שילמו. הם לא שילמו לקופת דמי אבטלה. לא קשור לדמי אבטלה, אני מדבר איתך על האמנה בין מדינה לבין אזרח. אני משלם לך מיסים, אני משרת בצבא, אני הכל. טוען ש... אתה יודע, הוא בעסק שלו העסיק את העובדים לאורך כל הזמן, והוא מרגיש שדפקו אותו, אתה יודע, הוא מעסיק עובדים כל הזמן, חורג שיניים, אין לו עבודה, אבל הוא לא רוצה להוציא אותם לחל"ת, ולא לא נותנים מענק, אלה שהוציאו ומחזירים כן נותנים מענק, מה יהיה בסבב בית עם... גם אם הם הוציאו כשהם לא היו צריכים. אז בוא, אני אספר לך סיפור שאתה תבין ממנו את כל התמונה, ככה סיפרתי לשר האוצר, אני מאוד מקווה שזה ירד והוא יפנים את זה. אותו משה מוסכניק שעובד קרוב ל-51 שנה, יש לו עסק, הוא בדור שני, 28 שנה, באו אליו ב-16 למרץ, אומרים לו, תשמע, יש לך 25 עובדים, אתה יכול להוציא אותם לחלק. אומר, איך אני אוציא אותם? הם עובדים בגריז פה איתי, ביחד אכלו איתי, לפני פסח, מה אני אוציא אותם? אני אשאיר אותם, שימשיכו לעבוד, אני אחוק שיניים, יראה קצת בהכנסות. בחודש אפריל, הוא מתקשר לחברות הביטוח, אומר, מה קורה עם זה, הייתם צריכים לשלם לי? אומרים לו, תשמע, הוצאנו את העובדים לחלט, אין מי שיעשה את התשלומים עבורך. אומר, מה? אבל אני צריך כדי לפרנס? אומרים לו, תשמע, אנחנו מצטערים, הוצאנו את העובדים לחלט. מתקשר לחברות האשראי, אומר, שלום, הפסיקו לשלם לי אנשים, ביטלו את ההוראות קבע. אומרים לו, תשמע, אנחנו לא יכולים לטפל בזה, הוצאנו את העובדים לחלט. אלה, עכשיו, לפי המענק, יקבלו על כל עובד שהם יחזירו, הם הרוויחו כסף בזמן הקורונה, הוא, משה, הפסיד כסף, חרק שיניים, השאיר את העובדים, יש לו ירידה של 50%, לא יקבל. תסביר לי את ההיגיון שעומד מאחורי זה, לא יודע. בגל הבא, כולם מה שהם יעשו, בטח המציא יסכים איתי, קודם כל יוציאו את העובדים לחלט. זה חינוך שוק לא נכון, זה חינוך שוק שבעצם לא אומר לאותם אנשים שרוצים בכל זאת לשמור על העסק שלהם, לשרוד, לבוא להגיד להם, שמע, אל תהיו פריירים, אתם תוציאו קודם כל את העובדים שלכם לחלט. אני מאוד מקווה שהסימון ירד במשרד האוצר ויבינו שבחצי מיליארד הנוספים שנותרו, הם יפצו את אותם עסקים שירדו במחזור שלהם והשאירו את העובדים. זה באמת סולידריות, זה החובה המוסרית שלנו כמדינה. אני מאוד מקווה שזה יקרה. תגיד, ההסתדרות, עוד נושא אחד, ההסתדרות עכשיו מאיימת בשביתה, נכון? למה? כי מאיימים לפגוע במה? בשכר של המגזר הציבורי? אחרי שכך לא נכניס אותנו לגירעון שאין כדוגמתו, ואחרי שחטפנו, הגענו הכי לא מוכנים למשבר הזה, והגענו עם גירעון, ועכשיו צריך לקצץ עוד ועוד ועוד, אז במקום, כמו שקורה בכל עסק, שברגע שעכשיו ההכנסות שלך נפגעו, אתה נאלץ להיפרד מחלק מהעובדים, מדינת ישראל לא יכולה לעשות את זה. כל העסקים שרואים מייצג או שאני מייעץ להם, שזה מה שהם נאלצו לעשות, זה מה שהם עושים ביום-יום, לעובדי מדינה הם פטורים מזה. למה? כי יש להם את ההסתדרות. כלומר, יש פה בעצם אפליה מאוד בוטה נגד המגזר הפרטי. מה אתה מצפה? שעובדי ציבור יוצאו לחל"ת, יפוטרו, או שהשכר שלהם ירד ב-25%? מה שאני מצפה באופן כללי, וזה אני גם אמרתי בתחילת המשבר, יש פה עכשיו שעת חירום, זה הזמן, שעת חירום זה גם לפעמים בעיה, ולפעמים גם הזדמנות לעשות שינויים.
ממשלת ישראל, הממשלה חייבת גמישות תעסוקתית. הממשלה מאוד מעוותת, אם אתה תלך במשרד הממשלה, אתה תראה לפעמים אנשים שיושבים ואין להם תפקיד, אבל הם ממשיכים לקבל משכורות שמנות. למה אין להם תפקיד? הם מייצרים עוד רגולציה, מה אתה רוצה? זה... אתה יודע מה, עדיף שלא יעשו, עדיף שישמעו, ישחקו סוליטים ולא יעשו רגולציה. שר ההשכלה, יש שר המים ויש שר ההשכלה גבוהה. רואה, אתה מסכים איתו. אין שר המים החמים, אבל זה שמתי לב. וזה אני מסכים איתו. אני רואה שאתה מסכים איתו. טוב, יש פה הסכמה גורפת סביב השולחן. אז בסופו של דבר מה שצריך לעשות זה לאפשר, לבטל את כל החוקי העבודה הנוקשים האלה שנכתבו על ידי סוציאליסטים בגיבוי ההסתדרות בלחצים של קבוצות כוח, לאפשר למנכ״ל משרד ממשלתי להחזיק רק את העובדים היעילים, רק את העובדים שעוזרים לו לעזור לנו. אבל בממשלת ימין ימין אתה לא יכול לעשות את זה. בטח לא בממשלה עם פרץ שמולי וניסן קורן. זה, בסדר, זה העוול אחר. אנחנו לא נכסה את כל העוולות שצריך לדבר עליהן, אבל בוודאי שבשעת חירום, וכשאין ברירה, חייבים לקצץ, תן למנכלי המשרדים ולשרים את הכלים לקצץ. תבטל את זכות השביתה ב... איך קוראים לזה? שכחתי. איך הגענו לזכות השביתה במצב של זה? תאמין לי מה... הסכמת את עצמך, רואי, הסכמת את עצמך. לא, הסכמתי רק לגבי המשרדים המיותרים. טוב, חברים, לא מסכים לגבי העניין הזה. לא צריך להגיע בכלל לזכות. אפשר להשביד את המשק לא אמרתי, אבל בוא תטפל קודם כל בריאה החולה שקיימת, וזה הרגולציה. זה הרגולציה. הרגולציה זה גם תוצאה. וזה העלויות שאתה משאיר. חברים, רואי. העצמאים והעסקים. בוא תטפל. מה אתה לוקח את זה למקומות של בכלל לא קשורים לזה? הנה, יש לך פה סחטנות. למה זה לא קשור? סיימנו. אני פעם ראשונה הרגשתי איך זה להגיש את הפטריוטים עם כל הצעקות פה. אני אשמח לבוא לפה. כן. עורך דין רואי כהן, נשיא להב ארגון העצמאים בישראל, דוקטור אמציה סמכאי, מנכ״ל סמכאי אסטרטגיה, פרשן כלכלי בישראל היום ויושב ראש בצדק מדיניות לכלכלה. עמותה למדיניות יהודית. תודה רבה לשניכם, יוצאים לפרסומות, עוד מעט חוזרים, עוד עניינים מעניינים, תשארו איתנו. חזרנו אליכם, ואנחנו באייטם קצת יותר רגוע. אנחנו עם יוסף אברמוביץ', מנכ״ל אנרגיה גלובל, ועם שרית גולן, עורכת דין, שרית גולן שטיינברג, חברת מועצה בעיריית חיפה. נכון. ערב טוב, איתך נדבר עוד מעט על דוח מקינזי, בזן, חיפה, אבל הנה, יש לנו פה אייטם דומה, באותו תחום, לא דומה, אבל באותו תחום, עם יוסף אברמוביץ', האמת היא, קראתי כתבה בעיתון בשבת עליך, ונורא התלהבתי ורציתי לשמוע קצת יותר. תודה. אתה בעצם עשית מהפכה פה בארץ, לפחות בדרום, כן. ואני מבין שהחודש קרה משהו מאוד מיוחד, נכון? כן, אז בטח הצופים הם בעד שוק פתוח, ביטחון אנרגטית, וגם ארץ ישראל יפה ובריאה. אז יש לי חדשות טובות, שהגענו לשיא מאוד מיוחד בארץ, ואולי אפילו בעולם, ש-100% מצורכי האנרגיה של אילת וכל הערבה, Red Sea to Dead Sea, חודש מלא כבר, היום, זה רק על אנרגיה סולארית, וב-2025 זה יהיה יום ולילה, אז למען תפארת ישראל. אוקיי, זה מדהים, קודם כל. אתה אומר, הערבה מהים האדום, מאילת בעצם, עד ים המלח, עד צומת הערבה המפורסמת, נכון? בדיוק, בדיוק. ימין את ים המלח, שמאלה את דימון הבאר שבע. כן. עד שם... כל היישובים, כל הקיבוצים, הכל באנרגיית שמש. באנרגיית שמש נקייה וזולה. אוקיי, עכשיו, זה דבר פנטסטי, תכף נדבר על מה אפשר עוד לעשות. אוקיי. אבל כשאתה מדבר, היום זה רק יום, זאת אומרת, רק במהלך היום החשמל מסופק, בלילה כמובן אין שמש. כן. בלילה כמובן אין שמש, אבל כשאתה מדבר על 2025, אתה מדבר על אותם פתרונות אגירת אנרגיה, כן. אותן סוללות גדולות או מערכות שאוגרות אנרגיה ביום, כן. ומשחררות אותה בלילה. בדיוק. נכון? אז זה לא רק סוללות, יש עכשיו פיילוט שקורה בקיבוץ יהל, אוגווינד, קומפרסט אייר כזה, יש כל מיני דברים, זה יהיה מעבדה גדולה הערבה בשביל הנושא של אגירה. אז 2025, יום ולילה ב-100%, ורק להגיד שזה יהיה עלות, שליש העלות של הגז הטבעי.
שליש מהעלות של אנשים, מה שאנחנו יודעים זה שאנרגיה, אנרגיית שמש יותר יקרה. לא, בעצם... לא. היה מהפכה בשנים, 80% הוזלה במחיר של הפאנלים. אנחנו עכשיו שליש מהמחיר של הגז הטבעי. וזה גם עכשיו המקום הכי בטוח אנרגטי בכל מדינת ישראל. המרכז, יש לנו טילים מנסראללה, יש אולי סייבר התקפות מאיראן והכל. רק בערבה ובאילת יש להם ביטחון אנרגטי היום, רק כן. היום, אבל בקרוב, ביום ולילה. טילים מנסראללה זה בזן, אבל בסדר. כן. תגיד לי, אבל כשאני מסתכל על, על משרד האנרגיה, על היעדים שלו, כן. היעדים שלו לאנרגיה ירוקה בארץ הם די מאחורה, הייתי אומר. אנחנו במקום האחרון ב-OECD, אנחנו רק כמדינה ב-6.5%, ההתחייבות הפורמלית זה רק 17% מתחדשות עד 2030. 17% מסך המדינה, אנרגיות מתחדשות עד 2030. עכשיו השר... ואתה מדבר על דברים אחרים לגמרי. איך? השר עכשיו אומר, אוקיי, נעלה ל-30%. 30%, אנחנו הגענו ל-100% במשך היום, ונגיע למשך היום ולילה. אבל זה אילת וערבה, זה לא תל אביב, זה לא גוש דן, זה לא... בגרמניה, הם המובילים בעולם, ויש להם חצי השמש שלנו. מה שהוא אומר, 30% אנרגיה מתחדשות ב-2030, הוא אומר, לא, אנחנו נשאיר מונופול של גז במחיר גבוה גבוה ומזהם לדור הבא. זה מגוחך לגמרי. אבל יש שרת סביבה חדשה. אנחנו רוצים להזמין את גילה גמליאל לבוא לערבה, לראות בעיניה מה זה 100% ואיזה תועלת גם בשביל תעסוקה והכל שזה יכול להביא. והיא צריכה לכתוב עכשיו חוק אקלים. יש לנו התחייבות פריז. אנחנו רוצים שזה יהיה חוק ביטחון אנרגטי ואקלים, שהמטרה יהיה 100% אבל תדע, אנשים אומרים ערבה, יש הרבה שמש, אילת והכל, וכל מדינת ישראל, מה מדברים? על גגות, על... כמעט חצי יבוא וגדות. בקצרה, כי אנחנו צריכים לשאת את זה. כמעט חצי על גגות, וקצת יותר מחצי על שדות. יש מספיק שטח בתוך קו כחול של קיבוצים, מושבים. בדואים רוצים לעשות פשרות על אדמות בשביל לעשות את זה. אנחנו יכולים להגיע ל-100% מתחדשות 2030, אבל זה הטייקונים, ואנחנו קוראים לשרה לבוא לערבה, לראות, וגם... תכף אנחנו נדבר גם על הצד השני של כל העניין הזה. פרסומות כבר חוזרים, תישארו איתנו. דיברנו לפני הפרסומות על הפרויקט המדהים הזה של הארת כל אילת והערבה באנרגיית שמש. הטכנולוגיה הזאת כל כך מפותחת היום, יש אפילו פאנלים שיכולים לקלוט את השמש דרך גם מבעד לעננים. אנחנו לא הספקנו לפרט הכל, אבל באמת טכנולוגיה מדהימה. משם אנחנו הולכים לצד השני קצת, זה לא היה בכוונה, אבל יצא ככה, לבזן וחיפה, מפרץ חיפה, זיהום האוויר, כל הדברים האלה שאנחנו מכירים. ונמצאת איתנו עורכת דין שרית גולן שטיינברג. ערב טוב, תודה על ההזמנה. ערב טוב, חברת מועצה, עיריית חיפה. נכון. ובעצם אנחנו מדברים היום, החודש פורסם סוף סוף דוח מקינזי, שכבר הוזמן לפני שנתיים. נכון. על בזן, ומה הדוח הזה אומר? בעצם דוח מקינזי מדבר על האפשרות לסגור את בזן, או להעתיק את בזן למקום פחות מיושב בנגב, או להשאיר את המצב כמו שהוא. חלופה רביעית זה גם סגירה חלקית. בעצם המדינה רצתה לבדוק לאור הנתונים שהלכו וגברו על זיהום אוויר, על תחלואה עודפת במפרץ חיפה, לשאול מה עתיד הבזן וגרורותיו במפרץ חיפה, כשקרוב לריכוזי אוכלוסייה. והמסקנה המדהימה של הדוח, זה שהחלופה הכי נכונה למדינת ישראל זו סגירת בזן. זה אפילו לא העתקה של בזן לנגב. אני חייבת כל הזמן לציין כששואלים... חלופה אותנו, נכונה לא מבחינת בריאות או אוויר, וזה מבחינה כלכלית. כלכלית. המדינת ישראל אוהבת לדבר על כסף, אז מבחינה כלכלית, החלופה המיטבית, כשאנחנו עומדים את העלויות הכלכליות, זו סגירה.
כשאם אתה תוסיף לזה את העלויות הבריאותיות, את החיסכון בפיקוח, באכיפה, בניטור, שזה גם המון כספים, בהשקעות שהמדינה נדרשת אליהם כדי לוודא שהטכנולוגיה היא טכנולוגיה מיטבית, אז אתה מגיע למסקנה שכבר ב-2025 צריך, כן. אפשר וצריך לסגור. אנחנו את רואים אגב את הדוח פה על המסך, ויש פה עמודים שלמים שהם מושחרים, נכון. ככה פרסמו את הדוח. אפשר בכלל, זה קצת מצחיק, אבל אני מבין שיש קטעים לא מושחרים, ועדיין היה אפשר להגיע למסקנות אחרי כל ההשחרות האלה. אז זה נכון, אפשר להגיע ולהבין את השורות התחתונות של הדוח הזה גם עם ההשחרות האלה. בעיניי זו באמת בדיחה, אפשר היה לחשוף הרבה יותר מהדוח הזה. הנושאים העיקריים שהושחרו זה באמת סוגיית העלויות למשק מבחינת מה קורה כשיש לנו את סגירת בזן, תסקיקים, מי הושפע מזה, עניינים ביטחוניים, סודות מסחריים ושאלת הפיצויים, אבל עדיין ניתן ללמוד מהדוח הזה בצורה חד משמעית, שמדינת ישראל יכולה להסתדר בלי בזן בחיפה, צריכה להסתדר בלי בזן בחיפה, צריך גם להבין, אפרופו האנרגיות מתחדשות, שהעתיד של משק האנרגיה בישראל זה אנרגיות מתחדשות. כן, צריך רגע להגיד, תראו, זה גם אנרגיות מתחדשות, אבל עדיין נצטרך את הגז ואת הגיבוי ואת הכל, אבל בואו נעזוב את זה, אין לנו זמן להרחיב בנושא הזה. אבל אני רק רוצה להגיד, את יודעת, אני כשאני התחלתי להתעסק עם כל נושא זיהום האוויר בחיפה, וזה היה לפני הרבה שנים, אני אמרתי, חבר'ה, עזבו, לא יסגרו את בזן בחיים, בואו, צריך להגביר את הפיקוח, לראות איך מייעלים את המערכת, לראות איך מיישמים סטנדרטים אירופאיים בחיפה, לסגור זה לא יקרה. ופתאום חברת מקינזי, חברה בינלאומית, את יודעת, שאין ספק לגבי יכולות הניתוח הכלכליות שלה, באה ואומרת, הכי כדאי כלכלית לסגור. אז היא אומרת את זה בגלל הדבר העיקרי. הבחינה שלו אומרת שבזן תלך ותידח מעצמה עד שנת 2040 anyway, בכל מקרה. כי אנחנו עוברים לתחבורה חשמלית. חברות הרכב יצירו שאוטוטו הם יפסיקו לייצר עזרים. הרבה מהחברות הקיימות כבר מייבאות דלקים ומייבאות את התסקיקים. הרי מה זה בזן? מייבאים מחול, נפט גולמי, כי לנו אין בארות נפט, מזקקים אותו פה, הרבה ממנו מוציאים החוצה. היום הרוב כבר מייצאים, כי גם צריך להגיד, הצריכת הדלק יורדת, נכון. ואז בעצם הזיקוק עובר במקום לדלקים, לכל מיני מוצרי פלסטיקה. לתעשיית הפלסטיק שרובה מיוצאת. הפלסטיקה שרובה מיוצאת. אגב, זה מזכיר גם את האמוניה שהרוב מיוצאת. הנה, וחיינו בלי האמוניה, כאילו הסתדרנו בלי מיכל האמוניה. ובעצם הבשורה לתושבי חיפה, מעבר לזה, אגב, שאני טוען תמיד בעצם לנסראללה יש מאזן אימה עם מדינת ישראל, שזה בזן מדעני הטילים הכי גדולים במדינת ישראל, אומרים שאי אפשר להגן על עשרות טילים בבת אחת, אפשר להגן על בודדים, על עשרות אי אפשר בבת אחת, ויש לו פצצת אטום שזה בזן בחיפה, והוא יודע את זה ואנחנו יודעים את זה, ולכן יש פה מאזן אימה. אבל מעבר לזה, אנחנו באמת מדברים, אני פשוט רוצה לקצר, כי אנחנו תכף צריכים לדעת את זה. אני חייבת רק להזכיר בשורה את תוכנית מפרץ החדשנות של רשות מקרקעי ישראל, שמתכתבת בצורה מופלאה עם דוח מקינזי. דוח מקינזי הוזמן על ידי המועצה הלאומית לכלכלה במשרד ראש הממשלה, ופה אני מפרגנת בענק, וזה בדיוק מתכתב עם ההיתכנות של יישום מתוכנית מפרץ החדשנות. כן, ואנחנו מדברים באמת על איזשהו גן עדן שהיא אחר כך עם בנייה וכל הדברים האלה וניקוי הקרקע. עורך הדין שרית גולן שטיינברג, תודה רבה לך, חברת מועצת חיפה. יוסף אברמוביץ', תודה רבה לך. אנחנו סיימנו, נתראה פה שבוע הבא, יום חמישי ב-5, להתראות.